פעימות הלב, קטעים נבחרים משיעור בוקר עם הרב לייטמן. אם יש לך אפשרות להתקרב לחבר ואתה לא עושה זאת, זו כבר עבירה. זה תלוי בדרגה שלך. עלינו לחשוב רק דבר אחד, מה עוזר לנו להתקדם למטרת החיים, ומה עוצר אותנו מלהתקדם למטרת החיים. חיבור בינינו תמיד עוזר, ריחוק בינינו תמיד עוצר. ההשתתפות הנפשית שלי מאוד חשובה. היא נקלטת ברצון הכללי. אני בודק את עצמי בצורה נכונה, אם אני נמצא בדרך, בכל צעד ושעל. אני נהנה מזה שאני יכול להשפיע. כל פעם מתגלות לי יותר ויותר הזדמנויות להשפיע, ואני משתדל לממש אותן. כל אחד בקבוצה חייב לממש את הייעוד שלו, את חובתו כלפי העשירייה. אם הוא לא עושה זאת, אז זה המקום של החובה שלו, והוא צריך לאתר אותו, לתקן אותו ולמלא אותו. שאלה, איך לתקן את זה? רב, להעלות רגישות לזה, להיות יותר בקשר עם החברים. כשתתערבו זה בזה, אז תוכלו למצוא תכונות שיעזרו לכם לעלות. יש לפנינו תמיד אפשרויות להתקרב לחברים. אם אנחנו לא מבצעים אותן הפעולות, אז אנחנו נכנסים לעבירות. צריכים להשתדל לא לפספס את האפשרויות להיות יותר קרוב לחברים. שאלה, מה לעשות אם אדם מזהה שהייתה לו אפשרות להתקרב לחבר והוא פספס? רב, לעשות תשובה, להצטער, לחשוב שזה יהיה בו כסריטה בלב, כך שפעם הבאה הוא כבר לא ישכח. אתה צריך לקבל את כל הדברים שמתגלים בך, למיין אותם ולעבוד עם מה שאתה חושב שמועיל לך להשיג את מטרת החיים.